שלום וברוכים הבאים לסטארטר. במדריך זה נלמד איך צורבים קבצים. תחילה נצרוב דיסק נתונים רגיל, כגון דיסק שמכיל סרטי וידאו, סרטונים, תמונות, מסמכים וכדומה. לאחר מכן נצרוב דיסק מוזיקה mp3. אז בואו נתחיל. ניכנס לאתר שלנו starterguide.net, ניגש בסרגל הניווט ללינקייה ונבחר בקישור תוכנת צריבה בעברית ונוריד את התוכנה. נלחץ שמור ונחכה שתסתיים הורדת התוכנית. אז סיימנו להוריד את תוכנת הצריבה. עכשיו אנחנו פשוט נלחץ הפעל, נפעיל אותה, נמזער בינתיים את האתר שלנו. פתח בפנינו החלון הזה. בחלון הזה אנחנו צריכים לבחור את שפת ההתקנה של התוכנה. אנחנו נבחר עברית, נלחץ אישור ויפתח החלון הזה. ברוכים הבאים, נלחץ הבא, נסמן אני מקבל את ההסכם, הבא, נבטל את שלושת הוויים האלה, נלחץ עוד פעם הבא, בא, שוב, קצור דרך, והבא עוד פעם, ועדכן. תוכנה בשנייה תתקין את עצמה, ונשאיר את זה מסומן, נלחץ סיים, ותיפתח בפנינו חלון התוכנה. עכשיו נתחיל לדבר על איך עובדים עם התוכנה. אז כפי שניתן לראות, העבודה עם התוכנה היא פשוטה מאוד. אנחנו נתחיל בצריבת דיסק נתונים פשוט, DVD, אפשר גם CD רגיל, אנחנו נדגים על DVD, התהליך הוא זהה. נלחץ פשוט על DVD נתונים, ייפתח לנו החלון הזה. על מנת להוסיף קבצים, הדרך הפשוטה ביותר זה פשוט לגרור לתוך החלון קבצים. אפשר גם, אם לוחצים כאן, לגשת אל הקבצים באופן ידני, או בפלוס הירוק, זה גם מביא אותנו לחלון בשביל לגשת לקבצים. אנחנו פשוט נגרור קובץ לתוך החלון. ושימו לב מה השתנה, התווסף הקובץ, ואם תסתכלו כאן על הדיסק למטה, יש שטח בירוק, זה אומר שטח תפוס, ואם נעמוד על הדיסק, שימו לב ש-26% תפוס מהדיסק, מתוך 100%. עוד דבר קטן שנצטרך לדבר עליו, זה הכפתור הזה, כפתור האפשרויות, נלחץ עליו. יש כאן תיבה שלא מסומנת. ברגע שאנחנו נסמן את התיבה הזאת, זה ינעל את הדיסק, מה שאומר שאפילו שיש עוד מקום פנוי על הדיסק, אחרי שנסיים לצרוב, לא נוכל להשתמש בדיסק יותר ולהוסיף עליו דברים. אז אנחנו לא נשאיר את התיבה מסומנת, נלחץ אשר, ופשוט נלחץ צרוב. שימו לב, תהליך הצריבה בעיצומו, זמן שעבר, הוא מחשב כמה זמן שנותר, נחכה עד שיסיים לצרוב אותו. אפשר לבטל אם אתם רוצים, פשוט ללחוץ פה, אנחנו פשוט נחכה עד סיום תהליך הצריבה. וסיימנו את תהליך הצריבה, אנחנו לוחצים על החץ הירוק, אפילו יפתח לנו את הכונן ויוציא את הדיסק, פשוט נלחץ על החץ הירוק ונחזור חזרה לעמוד הקודם, נוכל לצרוב שוב דיסק וכן על זה הדרך. נסגור את החלון הזה ונחקור את האפשרות השנייה שדיברנו עליה בתחילת המדריך, היא צריבת דיסק mp3. אפשר לצרוב דיסק מוזיקה mp3 או דיסק מוזיקה רגיל, אנחנו נדגים על דיסק mp3. נלחץ על דיסק mp3 ושוב פעם יפתח בפנינו החלון הזה. רק נציין שצריבת דיסק mp3 היא שונה מצריבת דיסק נתונים רגיל, מכיוון שיש היום מכשירים כמו סטריאו ורדיואים ברכב ודברים כאלה, שתומכים אך ורק בדיסק נתונים של mp3, זה פורמט מיוחד, ולכן אנחנו נשתמש בדיסק הזה. אז כמו שצרבנו דיסק רגיל, פשוט גררנו לבפנים מוזיקה, הפעם נוסיף את המוזיקה בצורה קצת שונה, ניגש במחשב שלנו, נחפש את המוזיקה שאנחנו רוצים לצרוב, ופשוט נוסיף כמה שירים, נלחץ אוסף, נלחץ אשר, שימו לב יש כאן כמה רשימה של שירים, אני רוצה לצרוב אותם כולם בפורמט mp3. שוב פעם נלך לאפשרויות, הפעם נשאיר את הדיסק נעול, שימו לב התיבה מסומנת, נלחץ אשר ופשוט נצרוב. אל תשכחו כמובן לשים דיסק לפני שאתם מתחילים את תהליך הצריבה. והתהליך מתחיל, והיות וזה דיסק קטן הוא מסיים צ'יק צ'ק את התהליך והסתיים תהליך הצריבה. שוב פעם נלחץ על החץ הירוק והוא יוצא לנו את הדיסק, וזהו, סיימנו לצרוב דיסק mp3, נסגור את החלון. אז כפי שאמרנו, התוכנה מאוד פשוטה, פשוט לוחצים על מה שאתם רוצים, על הפורמט שאתם רוצים לצרוב, מוסיפים קבצים וצורבים, פשוט מאוד. עד כאן המדריך איך צורבים קבצים, מקווה שנהניתם והבנתם. אם לא הבנתם תמיד אפשר לחזור ולראות עוד פעם, נתראה במדריך הבא.